זה הירדן ההררי. רואים את הזרימה היפה של אני אנסה לקרב את העדשה. רואים את הזרימה היפה. אנחנו נלך לאורכו, הוא מתפתל בגיא. אנחנו שוב נראה אותו פה. הנה הוא מגיע הלאה. תראו את הפריחה היפה. כל ההר. עכשיו אנחנו נראה את הפריחה פה. אבל את התורמוסים לא צילמנו. הנה החבר'ה עושים הפסקת אוכל. זה השביל ממנו באנו לאורכו. הנה עוד חבר'ה פה. מכוניות אפשר להגיע לפה.